כפרה, תפסיק כפרות, יש לך חורה. הראשון. במפעל. הסלבריטי. נקדיש לכל הבנות בעולם שבמקום לעשות משהו עם החיים שלהם הם עושים מבט ועושות לנו לייקים. איף! מה זה הריח הזה? זה אתה? לא. זה אתה? לא. אז מי עשה את זה? אם תעשו את עשה את הפוק. אם יש לך בשוק עשה את הפוק. גם יש לך שיתוק. את עשתה את הפוק. דפוק. ועושה את הפוק. את עושה את הפוק. ועושה את הפוק. את עושה את הפוק. תפסיק. ועושה את הפוק. הבנות בעולם. הם יכולו לעבוד על כולם. והם מצביעים. אין מצב שיצא לך מאוד. בחורה משחררת. היית אתה. רוצה לך לשאול, ראיתי את המחתון. בטח גם נוחרת. ממש מה? את עושה את הפוק. את עושה את הפוק. את עושה את הפוק. דפוק. ועושה את הפוק. דלוק, את עושה את הפוק. את עושה את הפוק. דפוק. ועושה את הפוק. גוד, עושה את הפוק. גלגלצ עושה את הפוק. שרבטה עושה את הפוק. עושה את הפוק. ועושה את הפוק. כמה לייקים? לייקים? 5,000,000. יפה. גברים. מה? מה? כמה נשים? 10. אבל נראה לי נסגר. וואלה. תודה. תודה רבה! תשואות, זה היה ירדן ובן. אני בן, היי, nice to meet you. וזאת הצלמית המאלפת. חוירש. המאלפת, כן. וגם שצילמה